בוקר טוב לכם, ממשכן הכנסת בירושלים. חג שמח. יום הבחירות כבר כאן. עכשיו כל מה שנותר הוא לצאת ולהצביע. זו התעמולה היחידה שתשמעו כאן היום. פשוט לצאת ולהצביע. לא משנה למי, לא משנה למה. לצאת ולהצביע. אנחנו איתכם כאן לאורך השעה הקרובה, על מנת לדבר על מה שצפוי. עוד ספקולציות, עוד הערכות, עוד ניתוחים, אולי גם כאלה שיפתיעו אתכם ויהיו מקוריים, אבל גם לנסות ולהבין מה אנחנו בעצם עושים היום, בבחינה הכי פרקטית שיש, עם מה צריך לבוא לקלפי, עם מה לא לבוא לקלפי, איך אנחנו מצביעים, איפה אנחנו מצביעים, אנחנו אולי רק מוגבלים למקום הבחירה שלנו, או לא, מי כן יכול להצביע בכל מקום? הכל בתוכנית שלפנינו. עוד מעט יעלו כאן ויצעדו בסך הפרשנים שילוו אותנו גם הבוקר, אבל במיוחד במשדר המשולב הערב של גלי צהל וערוץ כנסת. אבל לא רק, אורחי באולפן, כתב המשפט של הארץ, נתנאל בנדל, שלום. שלום, שלום. שמע, בסוף, אחרי שדיברנו לאורך כל מערכת הבחירות הזאת על היחסים שבין מערכת המשפט לשלטון החוק, להצבעות, לזיופים, ללא זיופים, בואו נדבר תכלס קצת יותר ברמה של שיעור אזרחות. בסוף זה אנחנו, מול הבורא ומול הפתקים, נכון? זה הכל. בהחלט, זה אפשר לומר יום הכיפורים של הדמוקרטיה, ואתה אומר נכון, אנחנו כל השנה מדברים על מה יפגע בדמוקרטיה ומה מסוכן לדמוקרטיה, היום זה היום, זה הרגע הזה. כשאתה אומר יום הכיפורים, צריך לומר, זה יום הכיפורים בקטע טוב, כי אנחנו לרוב נוהגים לומר יום הכיפורים בהקשר של מלחמת יום כיפור, לא, זה יום הכיפורים שאנחנו בעצם מול עצמנו עם הפתק. נכון, זה היום שאנחנו נותנים, נקרא לזה, דין וחשבון לנבחרי הציבור. זה בעצם שאנחנו מדברים על הדמוקרטיה שלנו הישראלית, על הבוחר, מעבר להפגנות שהוא יכול לערוך במשך השנה. זה הרגע שלו להשפיע. בשביל זה, בדרך כלל 4 שנים, הפעם קצת פחות, מתאמצים ועמלים, וזה הרגע בשבילו להשפיע ולתת את קולו. בוא נתחיל מהדבר הכי פשוט. אין יותר צורך בספח על מנת להצביע, לא בספח, אלא באיגרת לבוחר. כן. היא רק אומרת שאתם רשומים, אגב, גם היא לא הגיעה לכם, נכון? נכון. אפשר להסתכל באתר ועדת הבחירות. נכון. אנחנו עדיין אמנם משתמשים בבחירות האלה בדפים, ומדינת ישראל מעט מיושנת, אבל הנה, נפטרנו מדף אחד לפחות. באמת שאנחנו מגיעים להצביע, אנחנו צריכים לבוא עם תעודת הזהות שלנו אל חברי ועדת הקלפי שמזהים אותנו, ואנחנו ניגשים להצביע, ובמובן הזה עוד איזושהי התקדמות קלה לעבר הקדמה. אולי נגיע גם למחשבים, מי יודע. כן, רק שמחשבים, טוב, אלוהים יודע איפה יותר קל לפרוץ היום. מחשבים, פתקים, כבר שמענו גם על דברים מהסוג הזה. בדיוק. אז בעצם התהליך הוא פשוט, הוא מוכר לכם, אתם מזדהים בפני ועדת הקלפי, נכנסים פנימה, עושים את הפעולה המאוד פשוטה, סוגרים את המעטפה ומטילים את הפתק. נכון, חשוב אולי להגיד שאם יש מישהו שמסיבה בריאותית או הוא מאותגר מאיזושהי סיבה, הוא יכול גם לבקש להיעזר בקרוב, במישהו שעוזר לו, והוא יכול להגיע איתו גם למאחורי הפרגוד ולסייע לו. בוא נדבר על תופעה מאוד מעניינת. הרי אנחנו לא יכולים להצביע בקלפי שאיננו רשומים בה. נכון. חוץ מסייג אחד, מה הוא בעצם? הסייג הזה אומר שאם אנחנו בעלי נכות, אנחנו בעצם יכולים להצביע בכל קלפי בארץ שהיא מיועדת לבעלי נכויות. קלפי נגישה. נכון מאוד, קלפי נגישה, וחברי ועדת הקלפי הם עברו הכשרה ומוכנים בעצם לקלוט בעלי נכויות כאלה ואחרות. מה שמעניין, ואולי לזה באמת רמזת, שלא נערכת שם בדיקה לגבי הנכות שלך. פשוט כי זה אסור, נכון? כן, צנעת הפרט. אנחנו לא מחטטים בנכותו של אדם, ואז אומרים, אתה נכה או לא נכה, וכמה אחוזים יש לך. זה לא עניינה של ועדת הקלפי. ולכן בעצם כל אדם שמגיע ומכריז על עצמו כנכה, הוא יכול להיכנס לכל הקלפיות האלה. אנחנו נאמר בהערת הזרה, מי שמשקר ומי שמציר תציר כוזב, זו כמובן עבירה פלילית, הוא מסתכן בריצוי שנים בכלא, מומלץ שלו. אנחנו ממליצים לא לשקר. בהחלט, עוד נמשיך בשיחה שלנו לאורך התוכנית, אבל קודם כל נאמר בוקר טוב, וכן, זה עדיין חג שמח. מזל מועלם, שלום. בוקר טוב, עידן. בוקר מצוין, את כמובן תהיה איתנו גם במשדר המיוחד הערב של גלי צהל וערוץ כנסת. טוב, את יודעת, זה בוקר של יום בחירות, שעוד נגיע להערכות הפוליטיות, אבל קודם משהו על
על מצב הרוח. כשזה בא פעם אחרי פעם תוך חצי שנה, יש עדיין את ההתרוממות רוח הזאת של יום בחירות, או שכולם כבר סחוטים? אני חושבת שזה הרבה פחות אנרגטי מהפעם הקודמת, וזה ברור למה, לפני חגים, חלק מהאנשים לפני, אחרי, נסיעות, בארץ, לא בארץ. יש תחושה, אתה יודע, של איזה רוטינה כזאת מאוסה, וחוסר הבנה אם זה ייגמר בפעם הזאת. זה דברים שיוצרים ריחוק וניכור בין ציבור לבין נבחריו, ואי אפשר להאשים את הציבור בכך. את יודעת... לא היה כמובן, אנחנו שוכחים, אבל לא היה לכך תקדים בהיסטוריה הפוליטית של מדינת ישראל, שמפזרים כנסת מיד אחרי והולכים לעוד מערכת בחירות. כל זה חדש, ואנחנו נראה בלילה אם באמת אחוזי ההצבעה היו נמוכים מהפעם הקודמת. אז זהו, אז את יודעת, נהוג לייחס נסיעות לחול ונהנתנות דווקא לצד הסווה של המפה הפוליטית, לכאורה זה מרכז שמאל, תל אביב, שרון וכאלה, אבל צריך לדבר סוציולוגית על החברה הישראלית. יש הרבה מאוד אנשי ימין, אנשי ליכוד, גם מפלגות אחרות, שברוך השם מתפרנסים היטב, טסים לצפות בליגת האלופות בכדורגל, היום גם הרבה יותר זול לטוס לאירופה, גם רגע לפני החגים. זאת אומרת, בהחלט, זה לאו דווקא משרת את בהחלט, הימין. בהחלט, בהחלט. אבל יותר, אני חושבת, אוכלוסיות שהן אולי יותר מסורתיות, דתיות, חגים, אז יותר נוטות להישאר. להיות בארץ בחגים, ואנחנו יודעים שיש מתאם בין, ככל שאתה ימני יותר, אז אתה יותר מסורתי או דתי יותר, זה לא משהו שאני מחדשת, ובטח בציבור החרדי. לכן אני לא יודעת איך זה יבוא לידי ביטוי, זה נכון מה שאתה אומר, ואולי זאת הנקודה להזכיר, תמיד אומרים על הליכודניקים, הם ימניים, והם ממשיכים להצביע, והם ממשיכים להצביע לביבי, למרות שמצבם גרוע, אז הפרופיל של מצביע הליכוד ברובו, זה אנשים שהם בני המעמד הבינוני פלוס מינוס, זה לא אנשים קשי יום, זה לא שנות ה-70 וה-60 וה-50, האוכלוסיות היותר עניות זה בדרך כלל מצביעות למפלגות חרדיות או למפלגות הערביות. לכן זה מיתוס שאי אפשר לנפץ אותו כל כך, אני מנסה, אבל זה לא. אתה היית באירועים של מרכז ליכוד. ראית את המכוניות שם שחונות בחניות? נכון, הדברים השתנו כי גם המדינה השתנתה, זאת אומרת... נכון, המדינה השתנתה, לכן להגיד, רע לכם לציבור של הליכודניקים, זה כבר לא כל כך טיעון, כי הם... בסך כל חיים פה, מצדי ליכוד, אני חושבת כלכלית, חיים פה בסדר. כן. בואי נדבר לרגע, אפרופו העניין הזה של המרצה לקלפי. האם את מזהה שאצל הליכוד כמפלגה, מה זאת אומרת, עם 1973 איתנו, עם מנגנון מאוד ברור, יכולה, כפי שעשה נתניהו פעם הקודמת, להמריץ הרבה יותר טוב מכחול לבן, או שדווקא המפלגה המודרנית, כחול לבן, שמורכבת מהמנגנון של יאיר לפיד, בעיקר, אני מתכוון כשטח, יכולה להשתוות, ולכן גם ראינו 35 שוויון בפעם הקודמת. תראה, קודם כל זה מורכב מכמה דברים, גם מרצון של אנשים ואוזן קשבת, אתה יודע, כשבאים וממריצים אותם, כן להתמסר לפעולה הזאת וללכת בסופו של דבר להצביע. אז אני לא יודעת להגיד כאילו מה המצב בציבורים. זה נכון של יאיר לפיד יש מנגנון, שהוא יודע להביא את האנשים, והחיסרון של מפלגה כמו כחול לבן, מכיוון שהיא מפלגה שמורכבת מכל מיני דברים ומכל מיני מטות, ויש שם קצת בלגן בהקשר הזה, אז אני לא יודעת כמה הם ממש... יכולים למצות את היכולות האלה, בכלים החדשים בוודאי, גם נתניהו והליכוד עושים את זה, להם יש פרוטוקול קבוע, לנתניהו יש פרוטוקול קבוע, חלק מנו ראינו אתמול, הוא היה אמור להגיע, שלשום לכנס בבת ים, ביטל אותו, מכיוון שאמר שיש תחושת חירום וכינס את חברי הכנסת, זה חלק מהקמפיין ההמרצה. ראינו את זה גם באשדוד ביום הבחירות, נכון? כן. עכשיו, אין ספק של נתניהו והליכוד בגלל הכסף ובגלל ההשקעה הרבה מאוד בשנים האחרונות ברשתות החברתיות, יש עליונות ברשתות. זאת אומרת שהם יכולים לטרגט תוך כדי תנועה במהלך יום הבחירות, אוכלוסיות, ציבור מסוים להגיע אליו. אני אתן דוגמה אחת,
מי שנמצא שם במאגרי המידע שלהם, קיבל בימים האחרונים הודעה מנתניהו בפייסבוק, הודעה אישית, עם 10 מספרי טלפון של אנשים, שהוא מבקש מהם ללכת ולהתקשר אליהם ולהמריץ אותם. חלק מהם עשו את זה, אני לא יודעת כמה עשו את זה, אבל אני רק הזכרת את הדרכים הרבות להמריץ, אז זאת אחת מהן. כן. אנחנו בלילה נראה באמת מה אפקטיבי. אני חושבת שבשני המחנות יש תחושת חירום. כן. במחנה של הליכוד הימין לא יהיה 61, אז בעצם הכל פתוח ופרוץ, ובשמאל מרכז הזדמנות אחרונה אולי לעשות את המהלך הזה, להחליף את שלטון נתניהו. אני לא יודעת מה יהיה אחרי הבחירות, אם כחול לבן עוד פעם יצטרכו להיות באופוזיציה, אם המפלגה הזאת תישאר כמו שהיא. מזל, מילה אחת על המשדר הערב, גם זה דבר שלא היה בתולדות הפוליטיקה הישראלית. זה נכון למשל שלרשות השידור היה, ועדיין לכאן יש תחנת רדיו ותחנת טלוויזיה, אבל זה מעולם לא היה סימולטני. היום אנחנו עושים סימולטני, גלי צהל וערוץ כנסת במשדר משולב, כל מה שקורה כאן בערוץ כנסת החל מ-9 מועבר בשידור חי בגלי צהל, ולהפך, אתי איתנו כאן באולפן, ואני מניח שזה גם אצלך מוסיף תכונה מיוחדת. כן, קודם כל זה נשמע, אתה יודע, ערב בחירות כאלה דרמטיות, אז להיות יחד איתכם עם שאר הפרשנים, לקבל את התוצאות, לפרשן, כמובן שזה אנרגיה וזה מסקרן ברמות, וזה, אתה יודע, זה אירוע מבחינה מקצועית שהוא מאוד, שאני מאוד מחכה לו. יופי, אז נתראה בערב. מזל מועלם, תודה רבה. נתראה בערב. תודה. נתאל, אני חוזר אליך, ובאמת הרבה מאוד מדברים על המרצות לקלפי, ותמיד יש את הקטע הזה של מה מותר ומה אסור. הרי יש את החוקים של עד כמה מותר לך להתקרב לקלפי עם שלטים, ותמיד אנחנו רואים שמישהו גונב עוד מטר ועוד מטר, ואז יש את המכות האלה. אני לא מדבר על המכות של ליברמן הבטיח שנתניהו יעשה לו, אני מדבר באופן כללי. אני אומר שאי אפשר להימנע מזה, נכון? ברור, מפלגות מטבע הדברים מאוד רוצות, כמו שכינית הזאת, להמריץ את הבוחרים, להביא אותם לקלפי, בטח עכשיו כשבין שתי המפלגות הגדולות הפער הוא לא מאוד גדול, בחלק מהסקרים אפילו לא בכלל, ולכן הן מאוד מאוד רוצות. כמובן, יש חוקים, המפלגות מודעות לכללים ולחוקים האלה, וועדת הבחירות תפקידה הוא באמת להשגיח, אם זה בקלפי ספציפית, ואם זה בפעילות המפלגות בשטח, כמו שאמרת, להביא בוחרים באוטובוסים, איך זה נעשה, מי מגיע עם אותו בוחר, כאשר ההקפדה היא, וזה הערך החשוב בדמוקרטיה, וזאת הבחירה החופשית. נזכיר שיש חידוש הפעם, אמנם לא כפי שהליכוד היה רוצה, הליכוד, ואני מניח רבים בימין, אבל יהיו מצלמות משוטטות של פקחים מטעם ועדת הבחירות, נכון? נכון, אנחנו נזכיר קודם כל מאיפה הגענו לזה בכלל. התפרסמו כמה וכמה תחקירים גם בעיתון הארץ וגם במערי וגם בכאן, שהראו תופעה, לא רוצה לשפוט ולומר גדולה מאוד, אבל תופעה משמעותית של זיופים והפרות כאלה ואחרות. בעקבות זה, או נאמר אפילו קדם לזה, הליכוד התארגן והמשקיפים שלו באו עם מצלמות לקלפי. אחרי שהביאו את המצלמות, אחרי שגילינו שהיו את ההפרות האלה, בא הליכוד ורצה להעביר את חוק המצלמות, שבמסגרתו יוכלו באופן גלוי ונרחב משקיפי המפלגות להגיע עם מצלמות לקלפי. הדרגים המשפטיים לא אהבו את זה, בסוף הגיעו לאיזושהי לאיזשהו מתווה מוסכם, שכמו שאמרת נכון, אנשי הקלפי, זאת אומרת, המדינה היא זאת שתצלם, ולא נציגי המפלגות. אנחנו נחזור לנושא הזה בהמשך, אבל קודם לכל, יעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי של גלי צהל, איתנו על קו הטלפון. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, חברי עידן. בוקר טוב, חברי. תשמע, האם אנחנו יכולים לומר, זו שאלה זהה לכל מי שעולה כאן לשידור, שזה עדיין יום חג? כי אני מרגיש עדיין שזה יום חג. האם אתה חושב שהציבור מרגיש סחוט ומרות, או שזה עדיין חג? אבי זיכרונו לברכה לימד אותי כבר כשהייתי ילד, שביום הבחירות קמים בבוקר, לובשים את החולצה הלבנה, שאיתה היינו הולכים לבית הכנסת,
ובאותו יום אנחנו הולכים להצביע. אם זה נשמע לך משהו מעולמות אחרים, כך גדלתי, כך התחנכתי, ובאמת זה יום חג. אני מסכים איתך. זה ממש מרגש מה שאתה אומר, ואנחנו קוראים לכולם לעשות את זה. וללבוש חולצה לבנה, ומה שנקרא ללכת בחרדת קודש, וממש להשפיע, להצביע, ולייצר את המציאות הזו. אני רואה בזה יום חג, והיום הוא יום חג, כי יש לנו מדינה שלנו, אנחנו יכולים להשפיע עליה, על התוצאות שלה, על איך תראה דרך החיים שלנו כאן, וזה יום חג. ואחל חג שמח. נכון, נכון. וחשוב לומר, ככל שאחוזי ההצבעה יהיו גבוהים, כל תוצאה שלא יהיה, בין אם זה המפלגה שאתם תומכים בה ובין אם לא, לפחות תדעו שזו התוצאה האמיתית. זו הכרעת העם. וברדוגו, תקן אותי אם אני טועה, אבל כשהעם מכריע בבירור, הרבה יותר קל לחיות עם זה, גם אם זה לא מה שאתה תומך בו. כן, אבל אנחנו היום נמצאים, בואו נחזור מהיום החג אל תוך הגועל נפש של המערכת. חייבים, אה? חייבים. כן, חייבים, ואנחנו כן. נגיד גם כן, בתוך העניין הזה, שזו מערכת בחירות אחרת לגמרי עידן, מאשר הורגלנו אליה, זו, המערכת הישראלית היא מערכת פרלמנטרית, ומטבעה היא נותנת גמישות לקבוצות אוכלוסייה שיכולות להיות ולקחת חלק בשלטון, בשלטון הממלכה. הבחירות האלה הן בחירות יותר מאשר על החיבורים שיכולים להיות, אלא יותר זה על האנטי, על מה שמי שלא מתחבר. ואני אוסיף גם את הערך הנוסף שנוסף במערכת הבחירות הזו וגם הקודמת. אין מה לחשוב אחרת, יש גם התערבות של מערכת אכיפת החוק בתוך מערכת הבחירות. ערבוב התחומים הזה של המערכת הפוליטית עם מערכת אכיפת החוק, והוויכוח הגדול שבין הרשות השופטת והרשות המחוקקת שמגיע לשיא ביום החג הזה, ביום הבחירות הזה, תוסיף לנו תוצאה שאני לא בטוח שבעוד כמה חודשים לא נלך למועד ג'. אתה בטוח שזה רק בשל הערבוב הזה? כלומר, יש דרך לעשות דיכוטומיה יותר ברורה? הרי מי יפקח בסוף אם לא המפקחים? אני לא דיברתי על המפקחים, אני דיברתי נגיד על פרסום כתב החשדות חודשיים. חודשיים לפני הבחירות. כן, כן. והמצב הזה שבשלו פוסלים, למרות שהחוק קובע בבירור המשך כהונה, פוסלים כהונה של מישהו אחר, ולכן מונעים את הגמישות. בעצם המערכת המשפטית בעצם אומרת לא בעד מי להצביע, אלא את מי היא לא רוצה לראות, וכך אנחנו רואים את התוצאה איתו, והתוצאה הזו היא התוצאה של המערכה הזו. בוא ננסה לדבר לפחות על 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 דברים שנראים כעת כאולי המפלגות הגדולות ולשון מאזניים אחת בזמן שיש לנו. נתניהו עמוק בתוך ליבו פנימה, האם הוא רוצה ממשלת ימין, כי הוא יודע שבסוף אלה אנשים שנאמנים לו, או שאולי הוא דווקא כן היה רוצה ממשלה טיפה יותר ליברלית, כדי לאפשר לעצמו לעשות דברים שמבחינתו הם גדולים שהוא לא העז עד עכשיו? אני חושב שלא דיברתי עם נתניהו, חוץ משהו ברעיונות תקשורתיים. אני חושב בהכירי את המערכת הפוליטית ובהכירי את האיש נתניהו ואת הליכוד, הם רוצים ממשלת פיוס. הם רוצים את ה-61, כי בלי 61 אף אחד לא ייתן להם לעשות ממשלת פיוס. כולם מבינים שלאחר הבחירות האלה תצטרך להיות פה איזו מערכת שתפייס בין המערכות השונות, הפוליטיות, המשפטיות במדינת ישראל. אני יכול להגיד שאני לא רואה את זה אם זה קורה בצד אחד של המפה, כי הצד של השני המפסיד יצטרך להילחם על ממש חייו, ממש כך. אני מניח שלו לנתניהו יהיו 61 מנדטים, הוא בראש ובראשונה יבנה ממשלה כדי לבסס תוצאה, אבל הוא מיד יפנה לפיוס לאומי, אחרת גם ה-61 לא יחזיקו לו מים. ככה אני מנתח את המערכת הפוליטית, ולצערי, פעם ראשונה אני גם מוסיף לה גם את המערכת המשפטית, למרות שהיא לא ממין העניין בתקופה הזו. Okay. לכן 61 של נתניהו יובילו לממשלת פיוס בעיניי. כן, טוב, רציתי לגעת בעוד דברים, אבל נשאיר את זה למשדר היום בערב, אז אני כן רוצה התייחסות שלך לגבי הערב. תשמע, זה משהו שהוא הוא באמת יוצא דופן, כמו הבחירות הללו, כלומר, מאחדים כוחות, גלי צהל וערוץ כנסת, אתה תהיה כאן איתנו אחר כבוד במשדר הזה, וייתכן מאוד שזה הולך להיות אחד מהמשדרים שכמו שאתה אומר, נצא כאן עם דברים עוד יותר יוצאי דופן.
האמת היא, עידן, אני מתרגש, באמת אני מתרגש, כאילו זה סוג אחר של חיבור, גם הכוח הזה של הכנסת, ערוץ הכנסת מטבעו הוא ערוץ עם השם של הכנסת, ואנחנו יודעים גלי צהל, זה שני שמות, זה שני שמות ממלכתיים, גלי צהל, כנסת, החיבור הזה הולך לתת פה חגיגה, אנחנו, איך אומרים, ללא מורה, ללא מסו פנים, ננתח את תוצאת הבחירות, ונקווה שכנסת ישראל תקבל מערכת, מה שנקרא, של מחוקקים טובה שתשפיע עליה, ואנחנו מגלי צהל נבוא ונוסיף את כוחנו הדל, הגדול, כל אחד ייקח אותו לשם, להביא את התוצאה של המשדר המיוחד הזה איתך, עם אפי טריגר, רני זבידה, נכון. ומזל מועלם, שהבנתי לפי התשדירים, אני תחת פיקוחה. ככה היא אמרה, תשאירו לי את ברדוגו. מזל מועלם, אני משאיר את עצמי אלייך. מה שבטוח, נשרה רוח טובה, מה שלא יהיה. ברדוגו, שמור לך מקום לידי. תודה רבה. חולצה לבנה, עידן. כן, כן, היא כבר. מי שרואה עכשיו, חולצתי לבנה. תודה. נטל, אני חוזר אליך, באמת הרבה מאוד אנשים מסתכלים, ואלה ציבורים גדולים שאי אפשר להתעלם מהם, שיש להם איזשהו אי אמון מסוים במערכת, בין אם גדול, בין אם קטן. ככל שהם יותר ימינה, אי אמון גדל, ככל שהם יותר למרכז, אי אמון קטן, ויש כאלה שעדיין מביאים אמון מוחלט. אתה מסקר גם את המערכת המשפטית. אז נכון שבתוכנית הזאת אנחנו רוצים להיות הרבה יותר כלליים, הרבה יותר ממלכתיים, אבל נדמה לי שאי אפשר בלי לגעת בעניין הזה. עד כמה אתה מעריך לציבור הרחב מחלחל אני לא יודע אם מרמור זה המילה הנכונה, אבל אי האמון הזה שחשים הרבה מאוד אנשים בוועדת בחירות, בבית משפט עליון, ביועץ משפטי שמפרסם כתבי חשדות. קודם כל אמרת על החולצה הלבנה, אני עם שחור, לא כי כן, אני באבל, לא, זה פשוט מרזה יותר. כן, זה, כן, זה כן, נכון. זה, זה. בכל מקרה לשאלתך, תראה, מדברים הרבה מאוד במדינת ישראל על החלוקה לשבטים, על אי האמון. אז תראה, קודם כל בנתונים אנחנו רואים, יש ירידה באמון בכל מוסדות המדינה. אם זה כנסת, אם זה יועץ משפטי ממשלה, אם זה בית משפט עליון, בכל מוסדות המדינה, זה לא תופעה ישראלית. זו תופעה כלל עולמית של, לא ניכנס עכשיו לפילוסופיה, אבל של התפרקות מסמכות, גם ההורית, אנחנו כולנו יודעים, הילדים של היום הם לא הילדים של פעם, כל המצב הזה השתנה. עם זאת, האם מדינת ישראל היא משוסה ומפולגת, ואני יודע שאומרים את זה, התחושה שלי שלא, שאנחנו בסוף יש איזשהו כן חברה מלוכדת שמתגבשת סביב הרעיון הזה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. ונכון, המאבק הזה, או הסנכרון והאיזון בין כמה יהודית, כמה דמוקרטית, כמובן הוא מאבק שהוא קיים וטוב, אבל אתה יודע, אנחנו יהודים ואנחנו מתווכחים משחר היוולדנו וכן. אני מאוד אהבתי את מה שברדוגו אמר על ממשלת פיוס, כלומר, שים לב שכולם הולכים לכיוון של אחדות, וגם אנשי ימין רוצים למרכז. למרכז זה לאו דווקא אידיאולוגיה מול הפלסטינים. למרכז זה איזשהו רצון של כולם טיפה להרגיע. כן, אבל תראה, לפעמים המרכז הוא יוצר מצב שהימין לא שבע רצון, והשמאל לא שבע רצון. אתה יודע, אני גר בעמק חפר, יש שם קיבוץ איחוד וקיבוץ מאוחד. אתה יודע, כל האחדות והמאוחד והמלוכדים, ועם כל השמות האלה. זה מה שקרה לשמאל הרי, הם התפצלו כל כך, וגם כשהם ניסו להתאחד, זה לא תמיד עבד. נכון. בואו נדבר לרגע על סדר היום שלנו ביום הזה, מבחינה טכנית יותר, 7 בבוקר, כמיטב המסורת, נפתחות הקלפיות. נכון, נפתחות הקלפיות. אזרחי המדינה רשאים להגיע ולהצביע. בערב הם כמובן נסגרות. ברגע הזה, מרגע שהם נסגרות, כמובן, ועדות הקלפי מתחילות בספירת הקולות, באופן מקומי. משם מעבירים את זה לוועדת הקלפי המרכזית, כאן במשכן הכנסת, שעוברת עוד ספירה, ו... זה תהליך ארוך ומסובך שעורך למעשה כל הלילה, ואנחנו, את התוצאות אנחנו נדע רק למחרת. או, אז בוא נסביר, כי יש הפעם עיכוב מסוים. מה שקרה בפעם הקודמת זה שהחל משעות הלילה, כבר מחצות בואכה 1-2 בלילה, ראינו תוצאות שפורסמו גם באתר האינטרנט של ועדת הבחירות. הפעם זה הולך להיות שונה, נכון? הפעם זה הולך להיות שונה, אבל תראה, אנחנו רגילים להסתכל על המדד הזה, ואתה יודע, זה כמו
מי שנכנס לטוויטר יכול לראות את זה, פתאום המפלגה הזאת מובילה, ופתאום המפלגה הזאת מובילה. בסוף זה לא מלמד, כי התוצאה היא, כולם כבר בחרו, זה לא קורה עכשיו, זה רק הספירה. האפקט של המתח, כן. כן, איזשהו מתח שזה, ואנחנו צריך לשרוד את הלילה ולראות באמת איך שזה קורה בסופו של דבר למחרת, עם ההכרזה החגיגית. וכמו שאמרנו, באמת בין המפלגות הגדולות, הקרב הוא מאוד מאוד צמוד, ולכן כמו שאמרת אתה, כל משפיע. הני זובדה, שלום, בוקר טוב. אהלן, בוקר טוב עידן. חג שמח, בסדר גמור. חג שמח, חג דמוקרטיה שמח לכולנו. בדיוק, אני שואל כאן את כל אורחי, עד כמה זה עדיין חג? מבחינתי זה עדיין חג, מכיוון שעם כל הכבוד לזה שאנחנו מרוטים וסחוטים, בסוף אנחנו צריכים להיות גאים בזה שיש הרבה מדינות בעולם שאין להם את הזכות הזאת ולנו יש אותה. איך אמרו בגששים, לא האמינו שזה יקרה, יש לי יום חג, מסתבר שאצלנו זה אוטוטו יום חג, אבל אתה יודע מה, אני זורם איתך, כן, זה עדיין חשוב שיש לנו בחירות דמוקרטיות שבהן אפשר להשפיע על מבנה המשטר הפוליטי במדינה שלנו, ואני מציע לכולם, בוקר עכשיו, תמתחו איברים, צאו מהמיטות, זה בסך הכל 10 דקות, זה גם לא כואב, לכו תצביעו, נכון. שימו פתק בקלפי. אתה יודע מה? אני חושב, למרות שבאמת אנחנו באים לאחד ולפייס, היריבים הכי גדולים הם לא היריבים המפלגתיים או הפוליטיים, הם אלה שלא מצביעים, הם אלה שאדישים. נכון? תשמע, זה אנשים, זה כמו לתת למישהו את המתנה הכי גדולה שאתה יכול לתת לו בחיים. אתה בא למישהו ואתה אומר לו, תקשיב, אני נותן לך את האפשרות לקבוע איך ייראה העתיד שלך. תחשוב איזה אמירה רבת משמעות זו. ואז מישהו הזה מסתכל עליך וכזה בזלזול אומר, חפף. ואז אתה אומר לו, תקשיב, אני תחת האפשרות הזאת בלי שום עלות מבחינתך מיידית. יש לנו עלות, 3 מיליארדי שקלים. אבל נניח ואנחנו אומרים, בלי שום עלות מיידית, זה לא כואב, אתה לא צריך לעשות כלום. בסך הכל, לך מקסימום 400 מטר מהבית שלך, זרוק פתק בקופסה. אני לא יודע, לי זה נראה עיוולת. אני כל חיי הצבעתי בכל מערכת בחירות שהיה לי חלק בה. אין כזה דבר. מוניציפלי, ארצי, בכל מקום, באגודות סטודנטים, אני הצבעתי לכל דבר בחיי. זה נראה לי טריוויאלי. אנשים חייבים לצאת ולהצביע, חייבים. הני, בוא נדבר לרגע על דפוסי הצבעה בחברה הישראלית. אנחנו מבינים ושומעים שלמרות מה שנדמה, לפחות בליכוד מנסים לייצר את זה בימים האחרונים, שדווקא אצלם פחות מצביעים, ודווקא במעוזי שמאל מצביעים יותר, כי גרמו לנו לחשוב שדווקא תל אביבים, רמת שרונים, כאילו הסטיגמה הזו היא של אנשים שיושבים ליד האספרסו ולא יוצאים. אתה גם רואה את זה ככה או שזה אחרת? תשמע, אני מסתכל באופן כללי על דפוסי הצבעה לאורך שנים. לאורך שנים אנחנו יודעים שדפוסי הצבעה מתאזנים, אבל יש לנו קבוצות שמשתתפות יותר, ויש לנו קבוצות שמשתתפות פחות. בוא נשים את זה על השולחן. הקבוצה שמשתתפת באופן הישיר והדפוס שלה הוא הכי ברור, זה החרדים. החרדים באים להצביע, נקודה. הרב אומר לצאת להצביע, הרב אומר איזה פתק לשים בקלפי, הם הולכים ומצביעים. זה קצת תמוע בעיניי, בעיקר בשנים האחרונות בגלל המחאה, לא בוחרות, לא נבחרות, אבל זה מה שקורה. הקבוצה השנייה שיש בה בעצם את העליות והמורדות הגדולים ביותר, זה ערביי ישראל. ממצב של השתתפות מאוד גבוהה לידה כמעט מתחת ל-50%, ועכשיו מדובר בעלייה כתוצאה מקמפיינים אנטי והמרצות בתוך האוכלוסייה הערבית, מדובר שהם הגיעו ל-60-65%, בוא נראה מה יקרה היום. כן, זו שאלה. הקבוצה כן. השלישית שמדברים עליה, זה מרכז פריפריה. עכשיו ראה, כמעט אין לנו היסטורית מה שקורה היום. לא קרה שיש קפיצה מאפריל לספטמבר, אין כזה דבר עידן, הרי אתה מכיר את ההיסטוריה, הקפיצה הכי קרובה שהייתה לנו, הייתה הכנסת הראשונה של מדינת ישראל, שהתפקיד שלה היה לחוקק חוקה, לא ביצעה אותו, התפזרה, ואז הכנסת השנייה. והפעם היחידה שהיו לנו בחירות קרובות, שבהן ראית חוסר סביעות רצון, היה בין 99 ל-2001, אריק שרון מכה שוק על ירח את אהוד ברק, אבל אחוזי השתתפות ממש נמוכים. החשש הפעם שגם יהיו אחוזי השתתפות נמוכים בקרב האוכלוסייה היהודית, בעיקר בקרב הפריפריה. למה בעצם? תשמע, אין לי הסבר טוב לזה. אני, תהרוג אותי, אם אני מסתכל על זה כסוציולוג, לא כמישהו שמעורב בחברה הישראלית עד כל נימי נשמתו,
אם אני פריפריה, האינסטינקט שלי הוא להוציא אנשים מהסערות להצביע היום. זה האינסטינקט שלי. אני לא מצליח להסביר את זה. צריך שם איזה מחקר אתנוגרפי, סקר עומק, שיסביר לנו טוב יותר מה קורה שם. כי כרגע, יום אחרי הבחירות, אתה ואני וכל התקשורת הישראלית, הדבר היחיד שנעסוק בו, יהיה המכה הכלכלית האנושה שהפריפריה עומדת לחטוף כתוצאה ממהלכים שנעשו בשנים האחרונות, כלכלית. כן, אז... זאת אומרת, שהם היום בעצם צריכים להצביע עבור מי הוביל אותם בשנים הקרובות מבחינה כלכלית. וזה נראה לי ישן שם. עד כמה דעתך זה יבוא גם לידי ביטוי במשדר שלנו, הערב בתשע, גלי צהל וערוץ כנסת, מכאן מירושלים? אתה חושב שאנחנו כבר אחרי המדגם נתחיל לעסוק בזה, או שבהתחלה אנחנו כמובן נתחיל לספור למי יש גוש חוסם? לדעתי, מה שאנחנו נתחיל לעשות זה לשחק משחקי קואליציה, שזה נחמד מאוד, אני תמיד אוהב לשחק, אבל אני חושב שלקראת שעה שתיים בבוקר, כשנדע אחוזי הצבעה ונקבל קצת תמונה יותר טובה מאשר סקרים מקדימים, אנחנו כבר נתחיל לעסוק במי יש שר האוצר החדש, אני חושב שכבר התחילו לעסוק בזה אתמול, עם הסיפור של כחלון כן פורש, לא פורש, אבל שר האוצר החדש, מה תהיה המדיניות הכלכלית, ונתחיל לדבר על העובדה שכבר בחודשים האחרונים פותרו אלפי אנשים ממקומות העבודה שלהם, וזה הולך ויהיה גרוע יותר. תראה מה זה, זה פיתורים בקצה הקיצוני והמצייר שלו, ועד אפילו עניין שהוא ייראה גחמתי, אבל הפרסומים על זה שנצטרך לשלם מע"מ על ה-75 דולר המסכנים של הזמנות מחול, זאת אומרת, בין אם זה בקצפת ובין אם זה בקיצוניות, כנראה שכולם ירגישו את זה. לגמרי. ואני עוד הפעם אומר, זה הזמן, זה המקום, זו השעה. צאו להצביע. בדיוק, בדיוק. זה האקט החשוב ביותר שתעשו בחיים שלכם השנה. זה נכון. הני, תודה רבה. נתראה הערב במשדר. להתראות יום נעים. להתראות. שמע, נטל, בואי ננסה ככה לספר לצופים שלנו מה קורה ברגע שנסגרות הקלפיות. מה קורה בתוך ועדת הקלפי, איפה שאנחנו מצביעים? טוב, האמת זה ממש די פשוט, כן. לוקחים את ה... פותחים את המעטפות. מתחילים לספור את הפתקים, לנעוץ אותם על אותו מסמר מפורסם. על כל התהליך הזה ישנם את המשקיפים מטעם המפלגות, שמבדים את תקינות ההליך. לאחר מכן מתבצעת עוד ספירה, שוב, תוך בחינה. לאחר מכן הספירה נסגרת, עוטפים את הכל באיזשהו ארגז עם התוצאות של אותה הקלפי, ו... שולחים במסעיות שככה אוספות את כל הקלפיות, אוספים את כולם, והן מגיעות הקלפיות לכאן, אל ועדת הכנסת המרכזית. ממש מחוץ לאולפן שלנו, כן. כן, ממש מחוץ לאולפן. שולחנות פרוסים. שולחנות פרוסים, אני כבר ראיתי את הארגזים הגדולים, את אותם מחשבונים עם הנייר שככה מוכנים, ממש, ממש ברגעים אלה הכל... מתארגן וכבר בעצם מוכן לדבר הזה, וזה בעצם מה שהולך לקרות. כן. נשיא המדינה, מה לא נאמר עליו, אתה יודע, כיוון שהוא אדם שבא מהפוליטיקה, אז יש לו אהבות וסנאות ודברים מן הסוג הזה, אנחנו יודעים שהפעם התפקיד שלו עוד יותר מהבחירות הקודמות, שגם אז יוחסו לו כאילו איזה שהן העדפות מסוימות, והוא נהג לפי מה שצריך, העניק למרב הממליצים, כלומר לנתניהו. השאלה אם הפעם, כאשר נהיה קרובים לטייקו, או ספק טייקו, האם צפוי לנשיא תפקיד גדול יותר? כי מה שקרה בבחירות 84, זה שחיים הרצוג ראה שמצד אחד יצחק שמיר לא רוצה לשמוע על כהנה, אז לא ינסה אפילו להקים ממשלה, למרות שהוא בנחיתות מפרס. פרס לא בדיוק הצליח להקים ממשלה, גם לא בתמיכת הערבים. ולכן, נשיא המדינה כינס אותם ביחד עד שיצא השן לבן. מה אתה חושב, או מה מבחינה חוקית, האפשרויות בכלל של הנשיא, ואני מתכוון לאו דווקא להעדיף מישהו, אלא במובן של לאחד ולפייס, עד כמה בכלל זה חוקי? כן, קודם כל, שיטת המשטר שלנו היא כזאת, שאנחנו, מי שמרכיב, אותו דמות שמרכיבה את הממשלה, זו לא המפלגה שקיבלה את מספר המנדטים הגדול ביותר, אלא הגוש הגדול ביותר, זאת אומרת, מי שאותה דמות שהמליצו עליו מרבית המפלגות. ברגע זה הוא מקבל את האפשרות, את הזכות, להקים ממשלה. והיה והוא לא מצליח להקים ממשלה,
כמו שקרה באמת בכנסת הקודמת, הוא יכול או להעביר חוק של פיזור הכנסת, ואז אנחנו הולכים לבחירות מספר 3 בשנה הזאת, נקווה שלא נגיע לזה, כן, עייפנו. אפשרות אחרת זה להעביר למישהו אחר, למי שמספר 2 בכמות הממליצים, ולתת לו את ההזדמנות. תראה, הנשיא פועל בסיוע היועצים המשפטיים, הוא בוודאי יפעל על פי החוק, שזה אומר שמספר הממליצים הם אלה שהוא יקבעו. למה נתניהו בכל זאת ככה מאוד מצפה ודורש לקבל את המנדט, מספר המנדטים הרב ביותר? כי בכל זאת, גם מעבר לחוקיות, יש פה קודם כל איזשהו מסר, הנה אני הגדול ביותר, לי נתנו את האמון, האמון לא מעורער, בזה דבר אחד. דבר שני, נתניהו, כמו שאמרת, מפחד מאיזשהו תקדים, אני לא צופה אותו, אבל יכול להיות, אתה יודע, באיזשהו סרט מאוד מוזר, איזשהו תקדים משפטי, שלראשונה כאן בבחירות האלה יקרה משהו אחר. האם יכול להיות? יכול להיות, סיכויים נמוכים מאוד, ולכן הוא רוצה לשריין את עצמו כמה שיותר. בוא נחדד, לא צריך 61 לנשיא, צריך שיהיה מרב הממליצים, נכון? נכון, נכון. מה שקובע זה, כמו שאמרתי, זה לא המנדטים, זה לא, כן. זה לא הכוח שיש לך כמפלגה, אלא זה התאגדות המפלגות סביבך. כן. זה ההבדל העיקרי. בוא, התחלתי להזכיר את 84, ושם מה שראינו זה באמת ניצחון של פרס במספר המנדטים, אבל חוסר יכולת ומסוגלות להרכיב ממשלה, לכן הלכו לרוטציה. עכשיו, נקפוץ לבחירות 88, קודם כל טעימה מהארכיון של תאגיד השידור. אם כן, עכשיו לתוצאות המדגם שלנו. שתי הרשימות הגדולות, זו תחזית הטלוויזיה למפלגות המובילות, המערך והליכוד. תחזית הטלוויזיה אומרת, תיקו, 40-40. תחזית בלבד, 40 מנדטים למערך, 40 מנדטים לליכוד, זו תחזית הטלוויזיה. אבל זו הייתה תחזית אופטית בלבד, מכיוון שליצחק שמיר היו כבר באותו ערב 65 ממליצים, התוצאות בסוף הסתיימו עם יתרון בין מנדט אחד לליכוד על המערך, 40-39, אבל יצחק שמיר הלך לנשיא כשיש לו 65, קיבל את המנדט, ואז נשאלת השאלה, למה הוא הלך לממשלת אחדות? אנחנו זוכרים, עד התרגיל המסריח, הייתה ממשלת אחדות עם מפלגת העבודה, שמיר בלי רוטציה, ראש ממשלה מלא מלא, פרס בפנים, אחרי זה מנסה להפיל את שמיר וללכת לתרגיל מסריח שלא הולך לו, ולמה שמיר הלך? בגלל המפלגות החרדיות. אז נוצר או נוצרה הסטיגמה, נוצר הדימוי שהחרדים הם הסחטנים, מכיוון ששמיר לא רצה לעמוד בדרישות שכונו אז קיצוניות. היום אני חושב שנתניהו זה לא משנה, תנו לו 61, הוא ילך על זה. אלא אם כן מה שאמר ברדוגו בראשית התוכנית שהוא רוצה ממשלת פיוס. על כל פנים, לכן הלכנו לממשלת אחדות. כלומר, שימו לב, שמיר אז לא רצה ב-84 את כהנה, ב-88 הוא לא רצה את החרדים בגלל הדרישות שלהם, ולכן הלכנו לממשלת אחדות. כאמור, אז הוא שילם את המחיר. זה קורה הרבה לימין שהוא הולך לממשלת אחדות, ואז מנסים להפיל אותו, ואנחנו זוכרים שגם את שמיר הפילו בממשלת ימין צרה, הימין הפיל אותו, כי הוא הלך לוועידת מדריד ולכיוון של הסכם שלום. אז זה מה שקרה ב-88, ושוב, זה בדיוק מה שדיברנו עליו. טקו בין המפלגות לא אומר שזה טקו. זה לא טקו. נכון, בדיוק כמו שהסברתי, מה שחשוב זה מספר הממליצים, שזה התלכדות המפלגות האחרות סביבך. ונכון, עכשיו באמת קרה מצב שנתניהו מאוד מפחד ממנו, שזה התזוזה של ליברמן לתמיכה בכחול לבן, הוא גם עשה איתה הסכם עודפים, וזה עוד מפלגה שהולכת לתמוך, נראה מה איימן עודה, הרשימה המשותפת. בוא נלך לעוד מקרה, שלמרות שהוא יראה לכם מוכרע לגמרי, הוא בסוף היה מאוד גבולי, 92. ועכשיו לתוצאות המדגם, אבל קודם המילה הבלתי נמנעת של הזרה, התוצאות שנקרא כעת הן תוצאות מדגם בלבד, הכל פתוח ובהחלט ייתכנו שינויים במהלך הלילה הארוך הזה. אם כן, בבחירות 92, על פי מדגם הטלוויזיה, מהפך. המדגם מראה הכרעה. Thank you.
כן, 47 מנדטים לאמת, רשימת העבודה בראשות רבין, לעומת 33 מנדטים לרשימת מחל לליכוד. איפה המספרים של אז ואיפה האיטיות של אז בגרפיקה? אני מבטיח לכם, במדגמים הערב זה יעלה הרבה יותר מהר. אגב, תוכלו לראות את שלושתם כאן אצלנו. שימו לב, במסך משולש, מרובה אפילו הייתי אומר. אבל מה קרה בבחירות הללו? זה הסתיים אגב בפער קצת פחות, אבל עדיין משמעותי מבחינת מפלגת העבודה. שמיר, אילו התחייה הייתה עוברת את אחוז החסימה, יכול היה עדיין להפסיד לרבין, אבל להרכיב ממשלה. כי רבין בסוף נשען על תמיכת הערבים מבחוץ, אמנם היה את דרי ואת מרץ, אבל זה לא בדיוק היה, אתם יודעים, ממשלה לאומית רחבה, אז הנה עוד דוגמה אחת. ומה אתם אומרים? נקפוץ קצת למשהו מהעבר היותר קרוב? או, הנה משהו עם שחקנים שחלקם עדיין בזירה. בחירות 2009, קמיל פוקס, ערוץ 10. 5 4 3 2 1 הנה אנחנו בשידור חי, מדגם חדשות 10 לבחירות 2009. הנה הוא לפניכם. עולה. במקום הראשון, על פי מדגם חדשות 10, מפלגת קדימה עם 30 מנדטים. אחריה הליכוד עם 28 חברי כנסת. ישראל ביתנו, המפלגה השלישית בגודלה, 15 חברי כנסת. זה מה שליברמן היה רוצה שיקרה הערב. זה יעקב אלון והמועמדת מטעם כחול לבן, חברת הכנסת מיקי חיימוביץ', אז המגישה. זה הסתיים ב-28-27 ללבני. ליברמן שיחק אותה לשון מוזניים, אבל הרבה פחות דרמטי ממה שהוא משחק אותה הפעם. אחרי 10 ימים בערך הוא הודיע שהוא הולך עם נתניהו, והסוף ידוע. אגב, הוא התנה את זה בממשלה לאומית רחבה. לא הייתה את ממשלה לאומית רחבה, אבל היה טעות ברק, ונתניהו, ומאז אתם זוכרים מה התפתח. זהו, עד כאן הטיול ההיסטורי הזה שלנו. נתאל, מה הכי חשוב לזכור לפני סיום ביום הזה? פשוט קצת ולהצפיע. קודם כל, זאת העניבה של חיים יבין, שאי אפשר היה שלא לשים לב לתפארתה. תראה, מה שחשוב זה העניין הזה, אנחנו בשיחות הסלון שלנו, מרבים, כמו שאמרת, להתמרמר ולהתלונן, זה הרגע לקחת אחריות. לבחור במפלגה שהכי קרובה אליך, שוב, אף פעם לא תהיה מפלגה שהיא בצלמך ובדמותך, ולכן מה שהכי קרוב, אנחנו צריכים לעשות את מה שאפשר. אולי אני אגיד בסוגריים, יש מדינות שבהן ההצבעה היא חובה. כך לדוגמה, באוסטרליה אתה מקבל כנס אם אתה לא מצביע. אנחנו לא שם, אז אפשר לנצל את הזכות הבחירה שלנו, ואחרי זה לטייל במדינת ישראל היפה שלנו. כן, בהחלט. נתאל בנדל, כתב המשפט של הארץ, תודה רבה. תודה לכם. זהו זה, עד כאן משדר בוקר הבחירות שלנו. אנחנו מזכירים לכם להיות איתנו ב9 בערב, משדר מיוחד ומשולב לגלי צהל ולערוץ כנסת, גם כאן בערוץ 99, גם ברדיו בגלי צהל, וכמובן בדיגיטל, בכל הפלטפורמות של גלי צהל וערוץ כנסת. אתם מוזמנים להיות איתנו. שיהיה לכם חג שמח, צאו להצביע, אין יותר מזה. להתראות.